גדל והתקדש שמר הבא. ועל מה דברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי. Explain this, I feel us. You have to leave now. בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. There is something very, very wrong here. We have to go now. It won't let you live. Mrs. Litvak, what won't let me leave? The magic. It will make you see terrible things. ועל מה דברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, וקרב משיחי. בחייכון וביומיכון, ובחיי בכל בית ישראל, בהגנה ובחיים ובלומן. The Mazik will find another broken person. Behind you.